הפרש פעמיים, ינקוביץ' מוסיף עוד שער, 2-1. המשחק השני, ניקולסקו, כבש לפתח תקווה, תמיר עדי ובואצ'י, עלו מהספסל. עזריה מעביר, בואצ'י מקבל, בואצ'י עכשיו אל ביטון, ביטון יודע להגביע, הוא ממתין, מעביר כדור טוב, והנה 1-0! רוטמן! בועט פנימה, אל הרשת העליונה, ביתר ירושלים, עולה על הלוח, בהתקפה הראשונה שלה. בשביל מכבי פתח תקווה, לא תגיד שזה נוקאוט, כי יש עוד כל כך הרבה זמן, אבל זאת מכה, פשוט מכה אדירה שהיא מקבלת פה. לפתוח עם רצון, עם התלהבות, בהתקפה הראשונה, להיות עם הגנה מבולבלת. תראה, ינקו לוקח פה כדור, אבל לא, זה דניס, דניס הולך לכדור לא נכון. תראה, דניס, הוא פוגע בכדור, הוא לא... לא שווה נצחק על מכבי פתח תקווה, 2-1. ניקולסקו משאיר כדור, אין נבדל, יש שוויון! מכבי פתח תקווה חוזרת! בדקה 12, איזו פעולה נהדרת של ניקולסקו שמבשל, ואני כמעט בטוח שלא היה נבדל. זה הכדור, אין נבדל, אין נבדל, הוא מגיע לגמרי מאחור. הכדור החופשי לפתח תקווה, וזה הולך החוצה. הנה כדור שהולך ימינה, כדור מדויק. שואה משתחרר, בואצ'י רוצה לקבל, רוטמן! ככה משחקים כדורגל, משוחרר, בכיף, שמביטים, שמסתכלים. מסירה פשוטה, ביתה פשוטה. הוא לא צריך להיות שם. תסתכל, תסתכל על הבלמים של מכבי פתח תקווה. תסתכל. בלם קופץ, מפספס את הכדור, אין אף אחד שיסגור, חור ענק. תסתכל, 1, 2, 3, 5 שחקנים של מכבי פתח תקווה, 3 שחקנים של ביתר. כל כך הרבה מרווחים בין השחקנים של פתח תקווה. בלם אחד מפספס, בלם אחד הולך לסגור אותו. זה מכבי פתח תקווה. לא. שחר, עידו שחר, שחר, בועד. משה דומביה! קצת לוקח. האם עם התקפה עושים שוויון עכשיו? ניצן, עודף את הכדור. ומגיע לדומביה. הכדור של הופמייסטר מכניס אותו. האם היה מגע? עוד ביתה מצוינת! והפעם ניצן לוקח את הכדור שהיה צריך לקחת, ובכל זאת ניקולסקו כרגע עושה רושם שתחגור היום רשמית את הישארותה בליגה, אלא אם כן מכבי פתח תקווה עם עוד ניסיון של ניקולסקו משאיר את הכדור ושוויון! פתח של תקווה, הג'ינג'י מחזיר את לוזון אל התמונה, בישל להרד בר, נראה את הבישול, בר הוא זה שנוגח, אבל עידו שחר, האם היה נבדל? כנראה, מה אתה אומר? האם היה נבדל? לא, לדעתי לא, לדעתי דגני, גבולי מאוד. דגני, הוא עומד, הוא הכי קרוב לקו של השער, ולכן... לסקו שחר, בר, אני לא בטוח, מוטי, אני לא בטוח שהשער הזה הוא חוקי. תסתכל עכשיו על דגני. לא עכשיו, עכשיו. לא דגני, מי זה כאן? זה דגני, זה דגני ובר. זה שער יקר, ובואו נראה את התגובה הביתרית. שואה. שואה נכנס עם הרבה כוח, משאיר את הכדור לצד השני, ו... עוד עדיפה של ינקו. וגם ביתר ירושלים. שוב, תראה פה את ה... רוטמן. הקלות שרוטמן מקבל את הכדור בלי סגירה. ושואה משאיר את זה מצוין, ביטון בועט החוצה. שוב ירדן שואה. והנה בנדה ינסה להגיע, נכנס טוב בנדה, מעביר כדור. זה בידיים של ניצן. דיניז. הנה כדור של אליהו, כדור טוב! ואיזו הזדמנות! איזו הזדמנות, עדנאי.
אני הבטחתי לך נגיעה אחת שלו. נגיעה אחת. שהיא תהיה השאר. אני חושב שגם היה נבדל. לא, לא היה נבדל. היה כדור ענק. הוא קיבל כדור גדול. פשוט כדור מושלם. רק לשים נכון. הכדור האחרון במשחק עולה ניצן. לוקח אותו. שריקת הסיום. ביתר ירושלים. נשארת בליגת הבורסה לניירות ערך.